המון רעיונות על משלחת ההצלה של צה"ל בטורקיה, ומבלי שהיינו ערים לזה, התמזל מזלנו, ואחד מאנשי היחידה הזו חי בתוכנו אינקוגניטו, תחת מסווה, וזהו אריה, האגף הפחות ידוע של משפחת מנגל צביר. אני צודק, זה השם. ומי שעדיין לא הבין את זה, אז אריה הוא בעלה של שלומית הרופאה, שאותה כולם מכירים. והפעם נשתדל להכיר גם את אריה. איך הגעת ליחידה הזאת? מה היה... איך הצלחת להשחיל את עצמך לתוך הסיפור הזה? אתה מתכוון לפעולה עצמה? לא, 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 לא יחידה. באופן כללי הייתי בחיל אוויר, ואחרי כמה שנים שבחיל אוויר, אז לאט לאט יוצאים מהנושא העיקרי שעוסקים בו, וחיפשתי משהו יותר מעניין, או להשתחרר בכלל, או משהו מעניין. ודרך קירות של מישהו, הגעתי ליחידה הזאת. זאת אומרת, זה כמו סיירת מטכ"ל, חבר מביא חבר, מביא את הבן של החבר ואת הבן דוד. מסתבר. פחות או יותר. כמה שנים אתה כבר ביחידה? שנתיים בערך. ו? השתתפת כבר חוץ מאימונים במשהו מעבר ל... לא. זה הפעם הראשונה ש... אני שייך לאזור הצפון של היחידה, ולא השתתפנו במשהו מעשי. מה ההתמחות שלך בתוך היחידה? אני מבין שיש שם כלבנים, יש שם מחלצים, יש רופאים, חופשים. מה אתה... המקצוע? אני הצעתי את מה שאני עוסק בו, עבודות, כל מה שקשור עם ציוד כבד, וזה דבר שמאוד מאוד חשוב בדברים האלה, שזה בעיקר חילוצים. אני מבין שיש לך גם חברה לעבודות עפר, כך שהרקע האזרחי שלך מאוד עזר להתמקד לכיוון מסוים. נכון, מאוד מתאים לנושא הזה. אבל לא, בחיל אוויר למשל לא הפעלת ציוד. לא, שם התעסקתי עם מטוסים. תגיד לי, באת ליחידה לפני שנתיים, איזה סוג של אנשים פגשת שם? אתה יודע, אנחנו רואים את הכותרות, את מפקד היחידה, מפקד פיקוד העורף, אבל סוג האנשים שיושב שם, ואני מניח שהם ותיקים. ישנם הרבה חיילים, קצינים, שהם באים מכל מיני יחידות, שהם עדיין קשרים לעבודה, עדיין קשרים לכל מיני פעולות, ומגייסים אותם, מאמנים אותם לנושא הזה. וחוץ מזה ישנם גם חבר'ה צעירים, או עולים חדשים, או שקצת עברו טיפה את הגיל, מגייסים אותם, ומסוגלים לעבודות כאלה, מגייסים אותם ליחידה הזאת. יש איזה חתך גילים, נאמר, ההרגשה שלי היא שזאת יחידה יחסית מבוגרת, מבחינת חתך גילים. זה נכון? זה התרשמת מהטלוויזיה, כן, שאותם בדרך כלל מציגים, שזה בדרך כלל קצונה יותר, אבל כעיקרון ממש מגיל 18. זאת אומרת, יש לה גם יחידת סדיר ליחידה? יש יחידת סדיר שמתאמנת כל הזמן. איך מצאת את מערכות היחסים בתוך היחידה? זה די מורכב, כי אני עדיין, גם עם הקבוצה הזו שיצאתי איתה, אני חוץ משני מפקדים שמה, שהם גם כן היו די חיילים, רק אותם אני מכיר. אז... לא הספקת עוד להתחבר? זאת אומרת, באימונים אנחנו, יש כמות גדולה מאוד של חיילים, שקצת, זאת אומרת, לא יצא לי להכיר בדיוק את החבר'ה שיצאנו לאותה משלחת. יש לך שם מכרים מקודם? לא. בכלל לא, בכלל אתה לא. טירון חשוף. בסדר, הצלחתי ליצור עם כמה אנשים יחסים, אבל כעיקרון ממש לא מהיכרות רבת שנים. מה בשנתיים האלה, כדי שנקבל מושג על איזה אימון של יחידה אנחנו מדברים, מה כמות ימי המילואים שעשית בשנתיים האחרונים? יש בסביבות שבועיים כל שנה, קצת יותר, קצת פחות, בעיות של תקציב של צה"ל. שמתאמנים ממש בדברים האלה, ופה ושם יש גם החזקת עבודת מעש, מה שנקרא. אבל אני מבין שאין שם ועדת קבלה ביחידה כמו שהיה בפלמ"ח, ומקבלים, שמקבלת את הטירונים החדשים ועושה להם השבעות ודברים כאלה.
שיש משהו, איזה, אתה מרגיש איזה משהו שיש מסגרת של קאט קיימת שם בתוך היחידה? זה, זה ברור שיש... המון, המון נהילה. זה ברור שיש קאט של אלה שהקימו אותה. איך הם מתקבלים לשם, אני לא יודע איך זה לגבי כולם. זאת אומרת, אני, אותו רעיון שהגעתי, אז ישבתי עם אחד הקצינים שם בעניינים, ואחרי שיחה, אז הוא החליט ש... הצלחת לקרוא את עצמך. כן. וגם, זאת אומרת, גם ביציאה עכשיו הייתה התלבטות, סך הכל המקומות ספורים במטוס, והייתה החלטות קשות, מי כן לקחת ומי לא לקחת, יצא מזלתי ו... ואתה יודע רק על מזל, זאת אומרת, אתה לא יודע אם היה עוד שיקול. לא, ברור שיש פה שיקולים, יש פה שיקולים האם לקחת יותר מחלצים נטו, או שלקחת גם כאלה שמפעילים כל מיני ציודים, צריך גם מישהו שיטפל נהגים, טוב, זה במקרה זה מעט מאוד, אבל אחד שיטפל בנושא של תחזוקה, גם אוכל צריך להכין. כן, טבחים. כן. דרך אגב, זה מעניין, אולי אחר כך כשניכנס, באמת העניין של האוכל, אני כבר, זה מעניין אותי בגלל שאני קרוב לנושא, לפחות אני אוהב אותו. תהיה בוא. ישר בלעדיו. נכון, קשה. כמה זמן היה התראה היה לך לפני היציאה? לא היה לי התראה בכלל, בערב לפני שקראו לי, אז שלומית עוד צחקה לי, אתה בטח לא צריך אותך. וגם אתה דרך אגב. כולם את כל הקיבוץ. סתם, אני אומר. 49. 49, זהו, אתה נראה צעיר, אבל אתה כבר לא ילד. אז מה נעשה את שלו? אז מתי, כמה זמן? שלומית באה בשעה 2 בלילה ואומרת לי, תשמע, רוצים שתיסע לטורקיה. חשבתי שצוחקת עליי, אבל שלומית, בדרך כלל בשעות האלה, הרי היא קמה בדרך כלל כל הבעיות הרפואיות, אז אני שומע טלפון, אם היא, ניתן לה קודם לענות. וביקשו שנגיע, שאני אגיע עד שעה 6:30 בבוקר לבת 16, שזה היחידה. זה האתר שם... ליד בית הספר לקציני משטרה גבוהים, לא? לא, לא, בסרפן, בצריפים. כי יש אתר אימונים שכולם רואים בדרך. זה בראשון לציון, זה גם כן לא רחוק. יש כמה אתרים, יש באזור נתניה גם. בקיצור, לגיעד גם הוסיפו לי עוד שני חבר'ה, עוד שני מחלצים, שתפסו איתי טרמפ, והגענו לשטח. ומה עם העסק? יש לך עסק עבודות עפר. טוב, עקב המצב הכלכלי היום בארץ, אז אני במצב טוב. העסק, לא רז. הגעתם לטורקיה, לאן הגעתם? הדרך הייתה ארוכה לטורקיה, ישיבות, קצת הסברים על הנושא, זריקות. בשעה 2 הגענו לשדה התעופה. סליחה, בשעה 2 כבר אמרנו. בסביבות 4 הגענו לאיסטנבול, הגענו לצד הבסיס הצבאי של ה... בסיס הצבאי זה בצד המזרחי. לא, זה בצד דווקא המצב הצפוני. הצד האירופאי? לא בדקתי בדיוק ב... לא, זה בשדה הבינלאומי. לא, זה בצד האסייתי. נכון. וזה קצת בקצה הצפוני של השדה נמצא חלק הצבאי. וגם שם התעכבנו הרבה זמן, כי היה צריך שיירה שמי שייסע איתנו, לאן לקחת אותנו. פספורטים לא בדקו, למרות שהיה בעיה עם פספורטים, שיהיה לנו פספורטים מוכנים. בקיצור, אחרי איזה 4-5 שעות התחלנו לנוע, לקראת הלילה. ונענו לאורך איסטנבול, חצינו באיזשהו מקום עם פרי, את השלוחת, זה ימה כזאת שמתחת לאיסטנבול נכנסת לתוך היבשה. כן, זה ים השיש, אנחנו כבר התדיינו פה. זה מין מפרץ כזה שנכנס לתוך... זה מפרץ גדול מאוד של ים השיש. והעלו רעיון שיותר טוב שנעבור עם הפרי ולא ננוע על הכבישים, כי יש כל מיני פקקים בדרך.
ובסופו של עניין נחתתם? הגענו אחרי 24 שעות ממש לאתר עצמו, שזה מחנה צבאי של הצי הימי הטורקי. כן, דובר על זה הרבה מאוד בארץ, היה הרבה מאוד ביקורת, זאת אומרת ביקורת בטורקיה שהובאה דרך העיתונות בארץ, שדווקא לקחו את הראשונים שהגיעו לגולצ'וק, שלקחו דווקא לבסיס של הצי ולא לעזור לאזרחים. אבל זה הרי לא נוגע לכם, אתם הלכתם לאן ששלחו. קיבלנו איזה אתר, אם יהיה לכם אפשרות להעביר את הסרטון, אז קיבלנו איזה אתר של... שרוב האתר שאני התעסקתי איתו היה איזה מין בית מלון של הקצינים, של משפחות שהיינו צריכים להוציא איזה גנרל. קודם כל מוצאים את האנשים החשובים, אפילו שהם כבר לא בחיים. אמרו לכם בערך את האזור, לאן... במשך ה... תוך כדי העבודה הגענו למצב של כמו משחק בילוש, הצלחנו לאתר את... את החייל שהיה אחראי על הבתי מלון, שם החיילים הם ב... יש להם... השירות המלא שלהם הם כמו עובדי בית מלון. מצאנו את איש הקבלה הראשי, והוא הסביר לנו ממש באיזה חדרים הם גרו, איפה אנחנו צריכים למצוא את האיש הזה, והיה לו רשימה שהוא לקח איתו הביתה, שהוא ידע בדיוק איפה כולם נמצאים. ואז ברור, לא היה לך טרקטור, לא היה לך... שופל, שום דבר, אתה הולך לחלץ מה שאומרים לך. כן. נעשה את המחלץ ולא... שהגעתי, באמת כל הדרך, לא בדיוק ידעתי מה אני הולך לעשות, כי לא הכנסנו לתוך המטוסים טרקטורים. דווקא בהתחלה מיד נפל לי איזה בגר שהתחלתי לעבוד באיזה אתר אחר, לא באתר שהרגע הזכרתי. ואחרי שהתחלתי להגיע לאזור שצריך לחלץ את האנשים, אז עברתי לאתר שלמעשה ביליתי את רוב הזמן. עכשיו, הייתם כבר שם יום, כבר עסקת בחילוץ עצמו. קודם כל, היו איזה שהם הצלחות ביום הראשון. היום הראשון הוא... ביום הראשון ש... יום שעוד... אני הגעתי עם הקבוצה השנייה שהגענו לשם, אז ביום הקודם, אז באמת הוציאו אחד. אנחנו כבר באתר הזה כבר לא מצאנו חיים. גם הגנרל לא. רגע. תגיד לי, אחרי יום, יומיים, מנות קרב, הרי באתם עם מנות קרב בטח, אבל אחרי זה צריך לאכול. והטורקים הם עושים אוכל טוב. לא מהאוכלוסייה, לא תקשרתם שום דבר שיביאו לכם מזון קצת, קצת כיבוד, קצת... זה אחת הבעיות של טורקיה, וזה שגם לא עסקנו בדיוק מה שהיינו צריכים לעסוק יותר בהצלת חיים, זה הבלגן שהיה בטורקיה, הם פשוט מאוד היו עמומים. בימים הראשונים בכלל כמעט ולא היה לנו עזרה מהם. זאת אומרת, הטרקטורים שהיו למשל שם, אז אנשים, אזרחים, הביאו בהתנדבות, הביאו את הכלים. הכל היה, הפעילו אותם. הכל היה בצורה מאוד בלי שום סדר, אז לא היה עם מי לדבר. רק אחרי 3-4 ימים אז הם התחילו יותר לבדוק אם אנחנו צריכים משהו ולעזור לנו עם זה בדלקים. קיבלנו גם הספקה של לא יודע מאיפה, כי בעיר עצמה איפה שהיינו הכל משותק. קיבלנו לחם וקצת ירקות הגיעו. ומהארץ גם כן התחילו לשלוח לנו, היה למעשה כמעט כל יום מנות. מטוס, קיבלנו הוגיות. ו... דרך אגב, אתה יודע טורקית? לא, היה לנו למעשה, ארגנו מהשגרירות, ארגנו למעשה לכל קבוצה, ארגנו איש שהוא היה פעם בארץ, יהודי או אפילו ישראלים שעזבו לטורקיה, והם היו המתרגמים. ממש התנדבות גם של הקהילה. אמנם אחד לכל קבוצה זה לא עזר, היה לי תקשורת פה ושם באנגלית, תמיד יש איזה חייל שהוא גם סטודנט לפני כן ויודע אנגלית. היו שם הרבה חיילים טורקים באתר? כן. יחד איתכם? כן, בהחלט. עזרו? לאט לאט הלכו ועזרו והגיעו אפילו מאיסטנבול אנשים והגיעו מכל העולם, אנשים שבאו לעזור. באחד המקרים דובר גרמנית, ותקשרתי בגרמנית, עזר לי, בזכות זה, הביאו לי איזה טרקטור שעמד
שלא היה לו שימוש, והביאו לי מפתח. זאת אומרת, אז כבר פעלת גם, הרי ברגע שמביאים טרקטורים זה כבר פינוי. כי אין לך מה לעשות עם טרקטור, אלא לקחת, ואז אתה ממילא פוגע. יש פה, לא, זה לא בדיוק ככה. העבודה נעשית בצורה מאוד מאוד מיוחדת. זאת אומרת, מגיעים לאתר, מתחילים בהתחלה, זאת אומרת, אם זה אתר גדול, גבוה, אז בהתחלה מתחילים עם מנופים. מנופים גדולים קושרים חתיכות שמנסרים, חתיכות של גג, ומרימים ומזיזים הצידה. אחר כך, זאת אומרת, עכשיו, איך מוצאים, אם ידוע שלמשל כבר מלמעלה יש אנשים שקבועים, עושים חלונות, אם על ידי דיסקים, אם על ידי על הבאגר, נקישות קלות על הגג עצמו, ועושים חלונות ומציצים פנימה. רואים אם יש, זאת אומרת, כבר אפשר לראות לפי הקרבה של הגג ל... לרצפה, כן, אם יש בכלל מה למצוא חיים. בודקים אם יש אנשים, במידה ומוצאים שיש שם אנשים, אז פותחים בדיוק את הגג בנקודות המסוימות ומוצאים החוצה את ה... תגיד לי, אתה הרי עבדת עם מחלצים, שזה המקצוע שלהם, שלך, ולא ממש. מה ראית? איך הם פועלים? מפה זה היה נראה שהם נכנסים לתוך מחילות ונכנסים פנימה. ופתאום רק הרגל שלהם מבצבצת החוצה, וזה קלסטרופוביה נוראית. אני... לא נכנסים ממש מתחת להריסות, הרי סיכון מאוד מאוד גדול. קודם כל, כמו שהסברתי, עושים מין חלונות כאלה ומסתכלים אם יש בפנים. ברגע שיש, יש, אז פותחים עוד חלונות עוד יותר גדולים, ופשוט פותחים את החלק העליון מעל. ואת זה עושים על ידי ציוד עזר. של מסורים, של קריות הרמה, של מתקנים הידראוליים. חיתוך ברזל, יש שם המון ברזל לבניין שצריך פשוט לנקות מסביב לאדם שנמצא, ומוצאים אותו. משתדלים לא להגיע לזחול בתוך ה... אלא... הרושם היה של המון עבודת ידיים. ברגע שאתה הולך לחלץ, זה בעצם עבודת ידיים. העבודת ידיים היא בעיקר ברגע שיש מיקוד על בן אדם שנמצא, חי או מת, כשיש חי אז העבודה היא הרבה יותר בעדינות, ומנקים מסביב בשביל לחלץ אותו, המשפחות עמדו מסביב וממש שמרו עלינו, שנביא להם את יקיריהם בצורה ביחידה אחת. איך היה לך את המערכת יחסים, אם בכלל היה מערכת יחסים עם האדם הטורקי? יום, יומיים אחרי, כשכבר ההלם התחיל להיטמע, אני יודע, אי אפשר להתאושש מזה, אבל אחרי שהם הבינו מה קרה, והיה לכם איזשהו תקשורת אישית, אני כבר לא מדבר על זה שדיברתי עם מישהו אנגלית, אבל משהו לבבי, משהו... כן, בהחלט. קודם כל הם לא היה צריך הם פשוט עמדו וראו מה שעשינו. הם עמדו ומוקסמים וכל הזמן משבחים וכל מה שביקשנו התחילו, השתדלו, עשו מאמצים עליונים להשיג לנו. ההפך, קשרים טובים מאוד. תראה, אני מתבייש לשאול את השאלה הזאת, אבל אי אפשר להימלט ממנה. היה לך, כי כולם שאלו אותה, ואני לא יודע אם לך היה, אבל היה לך איזה רגע של התעלות, של משהו ש... שבשביל זה כדאי לנסוע לטורקיה לעשות את החילוץ? אני אולי לא גמרתי לחשוב על העניין. תראה, קודם כל אמרו, זו עבודה שאנחנו בעצם מתאמנים אליה, אז קודם כל הולכים ועושים את זה. אולי אם היה יוצא להציל הרבה יותר אנשים, זה היה קצת יותר טובה. ותגיד לי, כשחזרתם, אני הרי לא יכולים לעשות את כל ה... מה שקרה שם, אבל כשחזרתם, קיבלתם איזו תמיכה פסיכולוגית? בכלל יש פסיכולוג שמלווה יחידה כזאת? לנו לא היה לנו תמיכה בשטח, ובאמת יש לנו עכשיו מפגשים פסיכולוגיים, ומסתבר שיש בעיות,
וכנראה שאחת המסקנות, פשוט אני חושב שלא לא קרה בעצם עד היום מין יציאה בהיקף כל כך גדול עם כל כך הרבה בעיות. בדרך כלל זה אתר קטן שעובדים עליו. הפעם זה היה אזור נרחב. זהו, עד עכשיו הייתם בואנוס איירס, היה קניה, זה אתר אחד, היו עשרות הרוגים, אבל זה במטה אתר אחד. ופה עשרות אלפי הרוגים, לא הרגשתם מבוטלים, לא הרגשתם מתצוחים קטנים מול ה... בהחלט. יש, זה נושא מאוד מאוד רחב, ועוד יהיו הרבה מסקנות מהסיפור, כי המון המון בעיות יש מהנושא הזה. עכשיו, ככה, בין האנשים, אני לא מדבר בין הקצונה ואלה שיוצאים לתקשור, בין האנשים, יש לך תחושה שיש אנשים שפשוט יעזבו את היחידה בגלל הסיפור הזה? קשה בדיוק להגיד, בגלל שמי שלא התנסה בדבר, אז הוא פשוט לא התנסה בדבר, אלא בצורה תיאורטית אין את הריחות ואין את כל הדברים האמיתיים. זה באמת ריח נורא. ריח כבד מאוד, זה ממש קשה מאוד עם המסכות, קשה מאוד, לוקח זמן להתרגל לעניין. מאלה שהיו שם, יש כנראה כמה שהם לא יהיו, כי כנראה סביר למדי שהם נפגעו מהעניין. נפגעו נפשית. נפגעו נפשית. הם כנראה רגישים, ואף אחד לא ידע, ואולי אפילו בהם בעצמם לא ידעו כמה שהם רגישים. וכנראה שלא יעשו את זה עוד פעם. אני מתאר לעצמי שאתה נשאר ביחידה, בשלב זה עד שישלחו אותך לפנסיה. אבל אתה חושב שהיית עומד בעוד אירוע כזה, נאמר, במקום אחר בעולם? אם, זאת אומרת, אני באופן אישי... באותם היקפים אני מדבר. העניין הוא שאנחנו מתאמנים להתראה שהולכת להיות פה בארץ. כן, אני הייתי יאלץ לעשות את זה. כן, אז זה גם לא שאלה הוגנת בסך הכל, לפני מצלמות. אבל כי אני, יש לי כל הזמן הרגשה שאנשים בארץ תפסו את זה כמו טיטניק. כולם, היה להם גשה, היו אנשים שבחו כשטיטניק טבע. אז ככה ראינו את זה על המסך, אתה מבין? אנחנו לא... בטיטניק לא היה ריח נורא, כי זה... כן, זה הולך... הבעיה העיקרית שקורית פה זה שהזמן חולף, וזה גם הסכנה של המחלות, שיש פה בעיה של מחלות וריחות נוראים, וזה מה ששונה, שיש אסון שזה באותו רגע קורה, ואסון שמתמשך. שם זה אסון מתמשך. בכל מקרה, אריה... אתה מקרב אותנו מאוד אל האירועים, ואם מותר להגיד שדרכך, גם אנחנו מרגישים קצת שותפים למעשייה של היחידת הצלה הזאת, שהיא ככה כל השנים, היא לא, אתה לא שומע עליה אלא כשיש אסון. ואני רוצה מאוד להודות לך, ואני מקווה שהחברים קיבלו עוד נקודת מבט על הנושא הזה, ולהתראות בשמחות. בחתונות של הילדים, דברים כאלה. עכשיו, כן? מה שעוד אפשר להתעזר, יש לנו איזה סרטון. כן, אנחנו נשלב ונמצא את ההזדמנות איך לעשות את זה. וההפך, זה דברים שצריך להוציא מפה מסקנות, כי יש דברים שצריך לעשות, זאת אומרת, חס וחלילה זה יקרה, אפשר, יש דברים מה לעשות. בכל אופן, כבר הודיתי לאריה, עכשיו אני מודה לכם. למי שהיה סבלנות לשמוע את שנינו, ולפחות אני מקווה שלאריה עצמו הקשבתם. להתראות בפעם הבאה. פריקה בנמל התעופה של איסטנבול ופריקת הציוד. המסת הציוד על משאיות, שלמעשה משמשות כמשאיות אשפה או אדמה, אבל אין לו ברירה להעמיס עליהם את הציוד. אנשים גרים באוהלים בחוץ. זהו ראש העיר. יריקה פיה גונדרת. אבן.
כמובן שמקיפים אותו צלמי טלוויזיה מכל כיוון. הכלבים עורים את הדיון התומר. הצלמים לפחות. אנחנו נמצאים בשטח. הגענו לקר למחנה הצבאי. זה הבניין הראשון שאנחנו רואים על הבוקר. אנחנו לא מטפלים בו, אתר שלנו הוא אתר אחר, אבל הבניין הזה נהרס לחלוטין. היו פה איזה 4 או 5 קומות, הבניין הרוס לגמרי. זה האזור בו אנחנו ישנים, בלילה הראשון. זהו אתר שאנחנו עובדים עליו, וכאן יושבת אישה עם דמעות, אני לא רוצה לצלם אותה מקדימה, יושבת ומחכה. כל הזמן מסתכלת על האתר, יושבת ומחכה, היא כנראה מחכה לבעלה או למישהו שבפנים. יושבת לא זזה, כל הזמן. העניין הזה הוא עניין מגורי סגל, אם עוד לא אמרתי, ואותו אנחנו מתחילים לקלף עכשיו. אלה התקרות. כל שדבר כזה זה התקרה פעם. זהו אגף האחורי של אותו בניין, ופה רואים יפה מאוד מה עשתה רעידת האדמה, וגם את האנשים שגרים בבסיס, שלמעשה מה שהם עושים זה מחכים על הדשא, לא יודע למה. באתר הזה חילצנו שני ברמנים שהטורקים הראו לנו איפה הם נמצאים. אפשר לראות פה את המדים של הברמן. שני הברמנים האלה ניסו להסתתר באזור הבר או הארון, ומצאנו שם הרבה בגדים. בסוף הצלחנו לחלץ את שניהם, כמובן רק גוויות. כאן אנחנו רואים את הטורקים שלמעשה נשארים כל היום על הדשא ומחכים, אני לא יודע למה, חלקם מחכים להוצאה של גופות נוספות וחלקם פשוט גרים פה ואין להם לאן ללכת, הם נשארים מחוץ לבתים. כל הדשאים פה באזור מלאים באנשים האלה, שזה מראה פשוט מדהים, כאילו איזה מין פיקניק המוני. זה יהודה על האתר, ומכאן הצוות השני חילץ אישה לא מזמן, כאשר, אני לא יודע אם אמרתי, אבל פה נמצא הגנרל, וזאת הסיבה העיקרית שאנחנו פה, כי ישנם פה באזור בתים נוספים עם הרבה לכודים, אבל הטורקים לא מוכנים שנלך לחלץ אותם, כי הם רק אזרחים, וכל מה שהם רוצים זה להוציא את הגנרל ואת שאר החיילים, וזה עדיף להם להוציא חיילים מתים על פני לנסות להוציא אזרחים חיים שעשויים עוד להישאר בבתים אחרים. זהו המנוף שאיתו אנחנו מוצאים את הפלטות, למעשה זה תקרה רצפה של כל הקומות. עכשיו המנוף הזה כנראה נוסע לילובה, שם התגלה שבאחד המלונות יש ישראלים, והיחצה נסעה לשם, מנסה לחלץ. כרגע הם הודיעו יש סימני חיים במלון, מה שכאן אין, כאן יש לנו רק גוויות, ולכן המנוף נוסע, המנוף הגדול נוסע לעבוד עם היחצה בילובה. מהבניין, כמו שאפשר לראות, כבר קילפנו בין 2 ל-3 קומות, לא ברור בדיוק כמה, וכרגע יש עוד כמה לכודים שיודעים איפה הם נמצאים ומנסים להגיע אליהם. אפשר לראות את זה בקבוצה הרחוקה יותר, ששם אנחנו עבדנו עד ההקפצה, שם יש לכודים שיודעים עליהם, ואנחנו
השארנו את העבודה של הפינוי להם, לצוות אחר, כי אנחנו עוברים כרגע לעבוד עם היכטה על חילוץ הישראלים. עכשיו בקומות היותר נמוכות אפשר לעבוד עם טרקטור פטישון, וזה מקל על העבודה, אפשר להגיע ככה הרבה יותר מהר כדי, על מנת להרים את הקירות. טוב, מר סלמן, תיקח איתך למנת טרקטור. מדהים לחשוב שזה היה בית מלון, והוא קרס ממש לפחות מחצי גובה, כאשר רק בגולדשוק עצמה יש עשרות בניינים כאלה שאני לא יודע בכלל אם התחילו לגשת אליהם. אלה הם קבוצה של טורקים מאיסטנבול שמצטרפים אלינו על מנת לנסוע ולחלץ את הישראלים. הם גם יודעים אנגלית וגם מקומיים, ככה שזה יתרון שהוא בדרך כלל לא מצוי פה באזור הזה. רגע, אנחנו מחפשים איפה הבית צריכים להגיע אליו. בסוף אחד לא כזה בדיוק איפה זה. זה הבניין של הישראלים שאותו אנחנו צריכים לחלץ. יש לנו בתוכו כמה לכודים שחלק מהמשפחה ניצלה, ולכן אנחנו יודעים שהם קיימים. זה הכתב של הטלוויזיה ההולנדית. הכתבת תכף נראה, היא שווה את זה. זאת הכתבת של הטלוויזיה ההולנדית, מדברת עברית, והם מלווים אותנו היום. וזה הבניין שלמעשה הופצנו אליו היום יחד עם עוד עשרות כוחות, ואין לנו מה לחפש פה. הסיפור הוא שכל הכוחות הישראלים עבדו בבסיס חיל הים, כאשר מי שניצל מהמשפחה הזאת אומר שכבר לפני 3 ימים הוא התקשר לשגרירות, דיווח על אלה שהם לכודים פה, ו3 ימים השגרירות לא עשתה כלום ואף אחד לא בא לטפל בהם, והיום אחרי שהם התחילו להתעזבן באמת, אז שלחו הנה כוחות בכמות כזאת שלמעשה לנו אין מה לעשות פה, ואנחנו יושבים ומחכים שיקחו אותנו חזרה, כאשר לא ברור בכלל איפה הציוד שלנו, למה הגענו הנה, והכל בגלל ש3 ימים השגרירות לא טיפלה בזה. ועכשיו אנחנו כולנו יושבים פה בצל ומחכים להסע החזרה. אין לנו לא אוטובוס, לא ציוד, לא כלום. ברדק אטומי. כאן יש כוחות הצלה מכל המקומות בעולם. הבריטים אפילו חיבלו אותנו בנקניקיות עם שועית. אחרי הלוב זה היה פשוט מעדן. הם באו מאורגנים, מצוידים, עושים את ההפסקות בזמן, וגם מחלצים עם ציוד מקצועי. הם מתעסקים בעיקר עם לכודים חיים, ולכודים מתים אין להם עניין מיוחד להתעסק. יש פה דירות נופש שגם הבית של המחלצים, הבית עם הלכודים הישראלים, הוא נראה פעם ככה, שזה אזור יפהפה, והנזק פה הוא פשוט מדהים. גם בתים שלא קרסו הם מסוכנים למגורים ואין מה לעשות איתם. מצד שני רואים בתים שלמעשה הטורקים ויתרו על אפשרות החילוץ ומקלפים את הכל עם כלים כבדים, בכלל בלי ניסיון למצוא לכודים או משהו, פשוט מקלפים את הכל, מיישרים את השטח וזה. כנראה שהרבה בתים בטורקיה לא תהיה ברירה אלא פשוט לקלף אותם, ליישר, ומי שקבור בפנים לא ימצאו אותו. זהו הכלב חילוץ, נקרא את הכלבנים, וזה מטעם היחידה, הוא מצלם את פעולות החילוץ. לא הכלב, כן? מי שמצלם זה הצלם, צריך לראות אותו עוד פעם. זהו. עכשיו הפעילות על האתר מתפקדת בכילוף, ואנחנו, יש לנו מידע ספציפית באיזה חדרים יש לנו את הגופות של הלכודים, ככה שאנחנו מגיעים עד אליהם בכילוף, ובאופן נקודתי מחלצים מהמקום שאליו כיוונו אותנו. עד עכשיו יש עם זה רק הצלחות, וגם זה מקטין את משך העבודה,
שימו לב שהאתר ממש התנמך, כאשר ברגע שנגמור להוציא את כל הלכודים, פשוט נקלף, או אפילו הטורקים יעשו את זה, יקלפו את כל האתר כמו שצריך ובמהירות. אנחנו נוכל להיות בבית. סך הכל היום יום שישי, ויש לנו פה ארוחה חגיגית. זהו יהודה, כרגע הוא מחלט את אחת הגופות שנמצאות שם בעזרת הפטישון. חזרנו לארוחת ערב. מכיוון שאין מים זורמים, אז העירייה או המועצה, לא חשוב מי השלטונות, מספקים, שמו קדים ענקיים בצורת הקנקן קפה הזה, ואנשים ממלאים משם את המים. אנשים יותר מסודרים, הצליחו להשיג לעצמם אוהלים איפשהו, וחיים בשלווה ביער. למרות כל מה שאנחנו רואים פה, בלי להאמין, יש עוד כאלה שבסופו של דבר מאמינים שיש שליטה ויש אחד שיודע מה הוא עושה, והכל מהשמיים. לב הפלא, למרות הכל. לעומת זה כאן יש שני כופרים אתאיסטים, בועלי נידות, שומרי שבת, רגילים לישון בבית עם גביעות, ככה שאין להם שום בעיה בלחלץ גביעות. עומר, תעשה כאילו אתה עובד, עומר. את דובר צה"ל שיכול לצלם אותנו מכל הכיוונים. עכשיו אנחנו מבצעים פינוי בסיסי במקום שכנראה יש גופה, בחדר מספר 120. הגענו לגופת גבר ואנחנו הגענו כמעט לסוף ומנסים לזהות אותו, ואחר כך אחרי שנזהה אותו לפנות אותו. זהו חדר 126, מפה הוצאנו אתמול בלילה אישה בלונדינית. כרגע יש לנו בעיה עם חדר 120 ו-122. האיש קבלה של המלון אומר שלפי כל הסימנים צריכים להיות שם אנשים. אנחנו הגענו לשם ולא הצלחנו למצוא שום דבר, והסימנים במיטות היו כאילו אנשים לא ישנו עליהם, אבל בדלת היו מפתחות מהקבלה, והיה שם גם איזשהו פלאפון שמוכיח שהגיע, שבן אדם היה בחדר. חיים כרגע מנסה לברר האם הבן אדם הזה רץ למסדרון או שהיה בחדר אחר. חיים מסמן כאילו הוא מריח משהו. הריח של הטביעות במקרה הזה בא והולך, הוא לא חד משמעי, לכן קשה מאוד לזהות. שהיה בקבלה, והוא נותן את האינפורמציה לגבי מספר הנפגעים ומה המיקום שלהם, איזה חדר הם. הוא אומר כרגע שאיפה נמצא אולם קבלה, איפה יש סיכוי שיש אנשים. עומר מכין את הציוד של עמי, שאיתו אנחנו יכולים לעשות, לגלות למעשה שינויים טרמיים, ואם יש בן אדם חי, אז הטמפרטורה שלו תבלוט במצלמה הזאת. כמובן שבזמן הסריקה אי אפשר לצלם, כי המצלמה משמשת כמסך. עמי מכין את המכשיר. לא, בקומה הזאת. Good.
מעברי אוויר, בדרך כלל הם לא נעים, אבל היא תיכנס. חלל הוא לא גדול, לא, יש חלל שפה זה בערך 3 מטר, על 5 מטר, אני לא רואה את החוף שם. תודה רבה. איך הוא נושא הוא? כל קומה זה... הלובי של המלון זה המקום שנשאר בו חלל הכי גדול, ואם יש ניצולים חיים, אז הסיכוי הגדול ביותר הוא שהם נמצאים באזור הזה, ולכן ברגע שנפתח פתח אנחנו מנסים למצוא אותם, קודם כל בעזרת המצלמה של עמי ועכשיו בעזרת הכלבים. כן, לא כך רוצה להיכנס פנימה. זה המצב של האתר, נכון ליום שלישי, ליום שבת, בשעה 3:30, כאשר כרגע למעשה מתחילים באישור של האתר עם כלי צמא, והעבודה שלנו פחות או יותר הסתיימה. איזה 14-15 שעות שאנחנו יושבים על התחת ולא עושים כלום, מתכוננים ללא ברור למה, אבל פשוט יושבים ולא עושים כלום. הטורקים אומרים לנו שאנחנו עושים עבודה נהדרת, עושים דברים חשובים מאוד, אנחנו רוצים לחלץ או לחזור הביתה, אבל כל מה שאנחנו עושים זה לשבת, להכין ארוחות בוקר ולחכות למשהו שצריך להגיע או לקרות. ככה נראה כתבנו. זה 4-5 ימים בידי אתם. הם יותר חשובים.